בוקר טוב ושלום רב לכם. היום בזמן מיסטיקה נבדוק כיצד תסתיים פרשת המינוי של יואב גלנט לתפקיד הרמטכ"ל עם חשיפת הממצאים החדשים בנושא ההשתלטות לכאורה על קרקעות המדינה. במיסטי סלב המנחה אסי עזר, וכמובן כמו בכל יום ננסה לעזור לכם בבעיות המטרידות אתכם. הפקס שלנו פתוח לקראתכם בכל שעות היממה. אני רוצה להציג בפניכם את ארבעת המיסטיקנים שילוו את התוכנית שלנו היום הזה. יריב אפרסקו וקפה טארוט, בוקר טוב. המתקשר ליאור מרדכי, בוקר טוב גם לך. בוקר טוב. האסטרולוגית ורד כהן, שלום ובוקר טוב. ובוקר טוב גם לך, אמנון רגב, אתה עוסק בצופן שם האדם. בוקר טוב. נדמה כי מינוי הרמטכ"ל הבא של ישראל מעולם לא היה עניין סבוך יותר, בעיצומה של פרשייה אחת שהסעירה את המדינה בעניין זיוף המסמך של יועץ התקשורת בנוגע לקמפיין הרצת גלנט, הודיע שר הביטחון על מינויו של גלנט לרמטכ"ל הבא. במקביל התחילה פרשייה השנייה. התנועה הירוקה עתרה לבג"ץ בטענה כי גלנט השתלט על קרקעות המדינה במושב שבו הוא גר בניגוד לחוק ובאופן עקבי. בנוסף טענה שוועדת טירקל שדנה במינוי לא עשתה עבודה מעמיקה מספיק בבדיקת המועמד. לאחרונה הודיעה הפרקליטות לבג"ץ כי משרד מבקר המדינה העביר אליה ממצאים חדשים בחקירת ההשתלטות על הקרקעות. אנחנו רוצים לברר האם חשיפת הממצאים החדשים יכולה להפוך את ההחלטה, ובכלל כיצד תסתיים הפרשייה הזאת. אני מבקשת להתחיל איתך, ורד כהן. אוקיי, אז יואב גלנט הוא אדם ישר, אמין, חיוני מאוד, דיפלומטי, יודע לענות ויודע לדבר עם אנשים מסביבו, שזה משהו מדהים. מבחינת המפה אני פשוט מוקסמת, אין הרבה אנשים כאלה, זה בן אדם עם הרבה השגחה עליונה, בן אדם עם הרבה תמיכה, ולאן שהוא לא הולך אי אפשר לא לשים לב אליו בגלל שהוא כזה חיוני. עכשיו, לפי המפה אני לא רואה שהנושא של הקרקעות ישפיע על המינוי שלו, זה רק ההתחלה שלו, הוא הולך להצליח ובגדול. יש ככה אנשים שזה חורה להם ובגלל זה הנושא הזה עלה, הוא צריך לסגור את זה יפה, כמו שזה התחיל הוא צריך ללמוד לסגור את זה, כי זה משהו שפתוח עוד מהעבר, אנשים שעוד מהעבר מנסים ככה להציק. אני לא רואה שזה הולך להפריע למינויו, הוא הולך להיות הרמטכ"ל הבא. תודה רבה. ליאור. אוקיי. בדקתי את המפה של גלנט, אני מסכים שהוא קודם כל ירוץ כרמטכ"ל, הוא מאוד חיוני למדינה בעתיד עם כל מה שאמור להיות, הוא האדם הנכון שאנחנו צריכים אותו. כרגע כל האירוע אני רואה שזה צרות עין, פתחתי גם בספר הגורלות, אחי, עצמך תמלא בטוב ושאלתך היא טובה ורחוקים אויביך ומבקשי רעתך ויזהר מהם ואני מזהירך. זאת אומרת, יש פה מניפולציות, הוא כן אדם ישר, כן יוכח שהכל זה אבל הבלים. אני רואה גם שכל הפרשה לאט לאט תימחק. גם בכלל, אני לא מכיר בן אדם שבנה או שיפץ פרשה שלא לקח עוד איזה מטר קדימה, מטר אחורה. אני מכיר המון אנשים אם הבן אדם הזה הולך להיות רמטכ"ל, יש עם זה בעיה. כן, אבל תפקיד ציבורי. כולם בני אדם, כולם טועים. עדיין אני לא רואה פה. כמובן לכאורה כל הדברים הללו שאתה אומר, אנחנו מאוד נזהרים, אף אחד כאן לא אומר שום דבר. אתה מבחינתך אומר שיואב גלנט, כפי שאתה רואה את הדברים, יקבל את תפקיד הרמטכ"לות בסופו של דבר. כן, והוא גם יתרום המון המון המון. יש לו תפקיד חשוב, הוא נכנס בזמן נכון, יש לו מה להציע, וגם בסופו של דבר כולם לומדים את הלקחים על טעויות שנעשו. תודה, יריב. אוקיי. אז קודם כל כרמטכ"ל הוא כן יהיה רמטכ"ל, זה לא משהו שיעיב, אנחנו מקבלים את מספר 1, הוא יהיה מספר 1 של צבא הגנה לישראל, אז כרמטכ"ל הוא כן ייכנס לתפקיד. בנושא של הקרקעות, יש עם זה איזושהי בעיה. מצד אחד אנחנו רואים קצת את קלף האשליה, שהיה פה באמת משהו שהוא מעבר לחוקיות. מצד שני אנחנו רואים את קלף הכהנת הגדולה. לכאורה, שוב, אנחנו לא שופטים, לא בודקים ראיות. אוקיי. לכאורה. ואנחנו רואים את קלף הכהנת הגדולה, שזה בעצם הבג"ץ, הוועדה וכל זה. אנחנו רואים שכן מפשפשים, ימצאו משהו, אבל איכשהו יסגרו את זה כנראה בכנס כספי, לכאורה, משהו של כנס כספי. הוא ימשיך הלאה, הוא יהיה רמטכ"ל טוב, אני מפה מאחל לו בהצלחה. תודה, אמנון רגב. התשובה היא חד משמעית, הוא יהיה רמטכ"ל, וזה מיותר להתעסק עם זה, לדעתי באופן אישי. אני רוצה להתחבר פה למה שאמרה חברתי, היא דיברה על היושר שלו, והיא דיברה על הפוטנציאל שלו,
ואני רוצה פה לדבר פה, כתוב בקוד התנ"כי שלו, ותכף נדבר גם על ההשגחה שדיברת עליה, כתוב פה, הקוד התנ"כי שלו זה עין שין למד, ומדבר על שינוי עולמי ושלום. הוא איש באמת של היכולת הוורבלית שלו, היכולת שלו, קשר שלו עם אנשים וכן הלאה מאוד טובה. וכתוב ככה, אני מתבונן באמת הרוחנית שאומר ששלום הלאומי מתחיל בשלום בתוך ליבי. עם שם זה אני מאיץ את השתנות שלי ומחזק את כוחות השלום ברחבי העולם. המשמעות היא שהוא בן אדם של ראייה מאוד רחבה, עמוקה מאוד. ועל פרק תהילים, קד, פסוק כ"ד אומר עליו, מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלאה הארץ קניינן. זה אומר שהוא באמת הבן אדם האיכותי במקום הנכון, בזמן הנכון, ואם אנחנו לוקחים למגן דוד, אנחנו רואים שבמגן דוד הוא נמצא בדיוק בצד השני, בצד שמאל, אבל נמצא בתוך הסגירות, בתוך המשולש הקטן, שהוא בעצם מדבר על ההשגחה העליונה שלו. וזה אומר, חד משמעית, בהחלט, אני מסכים איתך, בהחלט, האיש הנכון במקום הנכון, 5 שנים קדימה יכול להיות רגוע לגמרי, סימן קריאה. מה אתם אומרים? אז יש פה ממש הסכמה בין ארבעתכם, שיואב גלנט הולך להיות הרמטכ"ל הבא של מדינת ישראל. תודה לכם בעניין הזה, שלא צופים.